ורד עובדתית, את לא תראי אישה מקריחה עם בטן יושבת ומשדרת במהדורת חדשות, לא של 4.5 ולא של 5. גבר כן, מה הדבר הזה עושה? הוא נותן לגיטימיות ברמה המגדרית להבין מה מותר לנו ומה אסור לנו כנשים. אין מה לעשות, יש פה הסללה ממש ברמה המגדרית שמתקיימת כאן. ורד ספיבק, היוש. היי, מה העניינים? ברוכה הבאה לפודקאסט שלי. אני מאוד מתרגשת בשבילך, מאוד מאוד. חמודה שלי, איזה כיף שבאת. נכון, איזה כיף לי שהזמנת אותי. ברור, לא, ברור. שום דבר לא ברור. השאלה שאני שואלת, לפחות מנסה להקפיד לשאול אותה בתחילת כל פודקאסט, זה היא מתחילה ככה, שימי לב. הבגדים שלנו מספרים את הסיפור שלנו בלי שהתכוונו. והבגדים שלנו הם בכלל הסיפור האולטימטיבי של איך שאנחנו היום. מה הסיפור שלך? של הבגדים שלי? שלך, של הבגדים שלך. אם יש סיפור שהבגדים שלך מספרים עלייך. אני חושבת שכן. וזה בעיקר less is more. נחמד. כמה שפחות, אם אפשר בכלל בלי. אבל תמיד, כאילו, אני מנסה לחשוב על תקופות אם הייתי מהמתלבשות, ולא, תמיד היה מאוד בייסיק. כאילו גם בתקופות שהייתי נערה 80s, את יודעת, אני גדלתי בתקופות הכיפיות של החיים, 70s, 80s, כי את לובשת בגדים, I wear makeup, אני לובשת איפור, אז החשיבה שלי על בגדים היא אחרת לגמרי, וגם כשבאתי לכאן כזה חשבתי רגע, אני לא יודעת לאן אני מגיעה, איך הסטודיו, איך הפריים, איך האולפן, כי אני רואה את הכל, אני חיה את עולם האופנה 30 שנה, אז אני כאילו, יש חשיבות לכל דבר אצלי במה אני אלבש. אמרתי טוב, נבוא נקי, הכי בלי כלום, וזאת אני, תמיד. בגלל זה גם אף פעם אין לי מה ללבוש לאירועים גדולים, נגיד חתונות, השקות שהיום מזמינים אותי, או אירועים אין לי תמיד איזה ג'ינס, טישרטים, מאוד בייסיק, מאוד מאוד מעניין. בייסיק. אמרת לי גם קודם, לפני שהתחלנו להקליט, אמרת כזה שרגע חשבת מה ללבוש, אמרת רגע, אז אותנה, היא סטייליסטית, תסתכל על הבגדים שלי. נכון. אז מה, ספרי רגע. בטח גם לך תמיד אומרים את זה על האיפור, כי אני בבוקר קמתי, אמרתי, רגע, איך אני מטפרת? אני אעשה רגע את מה שוורד אומרת בסדנאות שלה, שתראה שעשיתי את זה, כאילו, שזה ייראה מושקע. נכון. אז מה, שתפי רגע? קודם כל, כמו שלך יש את העניין עם הבגדים, ברור שעברה חשיבה רגע מה אני אלבש, ואז אמרתי, אוקיי, אז אולי אני אשים איזה כף שווה במקום הוויה אנס שאני יכולה לבוא איתם, שאין לי שום בעיה עם זה, מבחינתי ג'ינס וטישרט, שהיא לבנה, כיפית גדולה ושווה, עושה הכל, עם האיפור הזה אותו דבר. זאת אומרת, אני מגיעה למקומות וכולם אומרים לי, התאפרתי בשבילך, ידעתי שאת באה, אז אני זה, הלו, שום דבר לא בשבילי, קודם כל זה בשבילך, לא מתאפרות בשבילי, אנחנו מתאפרות בשבילנו, אנחנו לא מתלבשות, לא התלבשתי בשבילך, אני עושה נכון, בשבילי. זה בעצם איזשהו שינוי מחשבתי, כי נשים הרבה פעמים אומרות, טוב, אני עובדת מהבית, מה אני, כאילו, אין לי בשביל מה להתלבש, או אין לי בשביל מי להתלבש, וזה מדהים מה שאת אומרת, כי זה מאוד נכון, ואני חושבת שזה גם משפיע על עוד, זה גם קשור לעוד תחומים בחיים, אני חושבת שכשאנחנו כנשים רגילות לעשות כל הזמן בשביל, אז גם ההתלבשות והנראות, היא בעצם הופכת להיות בשביל מישהו אחר. אני חושבת שזה מאוד בודד כזה, זה מרחיק אותנו מעצמנו, אולי אפילו באיזשהו... אני גם, אני מסכימה מאוד. אני לא עושה היום במיוחד, אני חושבת שזה אחרי גיל 50 קורה להרבה נשים. בואי נדבר באמת על הגיל היפה שלך. אנחנו נדבר, אני 53.5, אבל מי סופר? שבאמת ככל שאנחנו מתחברות, אני אדבר על עצמי בעצם, לא אנחנו, כי זה לא יכול להיות ברבים, אבל זה מין איזה רצון שלי שזה יקרה לרוב אנשים, שככל שאני מתחברת לעצמי, בהתבגרות שלי, ואוהבת את עצמי איך שאני בהתבגרות שלי, אז אני עושה הכל בשבילי, קודם כל. לא בשביל אף אחד, לא התלבשתי בשבילך, לא התאפרתי בשבילך, לא סידרתי את השיער המהמם בשבילך, זה בשבילי. אני רוצה להרגיש יפה, אני אוהבת להיות מטופחת,
וזה חוזר עליי, זאת אומרת אני משקיעה בי, וזה חוזר עליי תמיד. מדהים ורד, חכי רגע, בואי נחזור רגע אחורה, אני רוצה רגע שתספרי למאזינות ולמאזינים, מי את? מה הסיפור שלך? איך, מה את עושה גם? ואיפה היית לפני כמה שנים? כלומר, איך התחלת את הדרך לכאן? אנחנו תמיד עושות דרך. נכון. אז זה לא שפתאום את כאן. אז תני רגע איזושהי סקירה ככה שנכיר אותך. כן, את אומרת תני רגע, זה סקירה, זה כאילו, לקחת אותי 32 שנים אחורה, כי אני כבר 32 שנים מאפרת, אבל היום בעולם החדש אין לנו מקצוע אחד, יש לנו גם וגם וגם, אנחנו עושים המון המון דברים. את גם יוצרת תוכן. כן, אז אני יכולה להגיד שהיום, לפני שאני אקח את זה אחורה, היום אני קודם כל תמיד אהיה בכובע מאפרת, כי באמת המקצוע הזה בחר אותי ולא אני בחרתי אותו, אבל אני לא רק מאפרת, אני באמת עוזרת לנשים לצמוח ולהתפתח, ואת היית בסדנה שלי, הסדנה היא לא סדנת איפור, היא הרבה מעבר. אז אני גם אימא ל3 ילדים מופלאים, עמית בת 26, עומר בת 22 ועידו אהוב ליבי משוש חיי נסיך בן 16. אני יוצרת תוכן באינסטגרם, אני מקימה מיזם עכשיו שנקרא Become 50, שיעזור ויתמוך וייתן פלטפורמה לנשים סביב גיל המעבר. אני חושבת שהייעוד שלי היום הוא אחד הדברים שהכי חשובים לי זה פשוט לגרום לנשים לאהוב את עצמן איך שהן בכל גיל, וסביב גיל המעבר יש המון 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 קשיים, בגלל זה קוראים לזה Become 50, כי זה לא ה-50, יש נשים גם בגילך שכבר חוות תסמינים של הפרמנופאוזה מאוד קשים, שגיל המעבר הוא גיל שפעם מאוד התביישו לדבר עליו, היום איך אומרים הרבה נשים לשמחתי מוציאות אותו מהארון, וזה המטרה שלי, כי את יודעת פעם קראו לזה גיל הבלוט, אני לא רואה פה שום אישה בלה, ויש הרבה חושך שם אצל נשים, אז כאילו נורא בא לי את יודעת להכניס את המראה מבחוץ פנימה ולגרום לנשים לאהוב את עצמן. יש משהו במראה החיצוני שלנו במיוחד כשאנחנו מתבגרות שהוא מאוד מאוד קשה לנשים, מאוד. מה קשה לנו כל כך? הרי הגוף שלנו משתנה והפנים שלנו מהרגע שאנחנו נולדות עד לרגע שאנחנו מתות, אז מה כל כך קשה דווקא בשלב הזה? עצם העניין של השינוי או משהו ספציפית בהתבגרות לדעתך? אבל אני מדברת ברמה הנראותית, לא הורמונלית, למרות שאולי אי אפשר להפריד. תראה, אנחנו לא יכולות להפריד, כי בגלל העיבוד של האסטרוגן ובגלל השינויים ההורמונליים, אנחנו חוות את כל מה שקורה לנו בגוף. אוקיי? גיל המעבר הוא לא רק הפסיק המחזור ויאללה, זהו, את מוגדרת בתור מישהי שלא יכולה לעשות ילדים יותר. הוא הרבה יותר עמוק. וזה תקופת גיל שיכולה להיות כמעט עשור, שנשים נכנסות לדיכאון ודכדוך גם בגלל החוסר איזון הורמונלי שגורם למערכות הגוף לאבד את להיות בדיכאון, וגם בגלל שאנחנו מפסיקות לייצר קולגן ואלסטין שתומך באור שלנו, אז מזה שאמרתם קודם לעמית, מפיקה כמה היא יפה והכל קורן ומואר ופרשי ורענן, ואת קמה בבוקר ויש מין חיות כזאת, אז חלק מההתבגרות זה שאנחנו מפסיקות לייצר קולגן ואלסטין, ומשהו מצטמצם ומשהו נופל והאור לא תומך והכל נהיה כזה, אז יש המון דברים שאנחנו עוברות וחוות בכל הרבדים בחיים. מעניין אותי אם זה גם קשור לפחד ממוות, כאילו למשהו שהוא כל כך בסיסי, למוות, לסיום של החיים, או אולי איזשהו פרק חיים משמעותי שכבר עברנו, ואנחנו סופרות כזה כמה עוד נשאר, ומה הספקנו, ומה ההישגים, ואם עשינו מספיק, או אם אנחנו שמחות, מאושרות, גאות, כלומר, יכול להיות שזה קשור גם לזה? אני לא יודעת, אני שואלת את עצמי גם. לא, אני לא חושבת שזה קשור למוות כזה פיזי, לאיזשהו מוות של נעורים כן, כי גם נשים מגיל, את יודעת, נשים כבר מתחילות היום לעשות בוטוקס מגיל נורא צעיר, מהפחד הזה שיהיה איזשהו קמת, שהכל יהיה נורא מתוח והכל יהיה מאוד איזה. כשאני שואלת נשים בסדנאות שלי אם הייתי לוקחת אותם חזרה להיראות כמו בגיל 30, אבל הכל מההתחלה,
לא רק שהאור מתוח והאור פרשי והגוף יותר מוצק, לא. אם הן מתחילות הכל מתחילות, כל החיים. לא, אף אחד לא רוצה לחזור. לסיטואציות של גיל 30 נגיד, לזה את מתכוונת? אף אחד לא רוצה לחזור לגיל צעיר, להתחיל שוב מחדש עם הילדים, שוב מחדש את הקריירה, אף אחד לא. כי החוכמה, התובנות, הדברים העמוקים שנשים עם הדרך, עם המסע הזה של החיים, מקבלות, אף אחד לא רוצה לחזור אחורה. ברור, אנחנו אש כשאנחנו מתבגרות. כולן מדברות רק החיבור לנשיות שלנו, האהבה שלנו. אני היום מרגישה הכי יפה שהייתי בחיים, ותמיד הייתי מאוד יפה. ותמיד ידעתי שאני מאוד יפה. איך אני אוהבת את זה שאת אומרת את זה על עצמך, אני ממש מתרגשת. כן, אני גם מתרגשת, אבל אני תמיד ידעתי שאני מאוד יפה, אף פעם לא הרגשתי מאוד יפה, וזה הפער. מעניין, בואי נדבר על זה רגע. יש הבדל בין לדעת שאתה יפה, כי את רואה שאנשים אומרים ומגיבים, ובתמונות ובזה, כמובן עד שהגעתי לסטים וכל הדוגמניות היו, אז הרגשתי קצת פחות יפה. זהו, אני ממש רוצה לדבר איתך על זה. אנחנו נדבר רגע גם על זה, אבל יש הבדל בין לדעת שאת יפה לבין להרגיש שאת יפה. כשאתה מרגיש, זה בגוף. אז היום את מרגישה? היום אני מרגישה מאוד, הכי יפה שהייתי בחיים. אני חושבת שזה ניכר, זה בא לידי ביטוי בשפת גוף שלה. ואת יודעת, זה ניכר בתחושה, כי יש באמת משהו, ויש המון עבודה פנימית שצריך לעשות, והמון עבודה, ואני עושה אותה. שהקבלה הזו, הרגע לאהוב את עצמך, איך שאת, כי תמיד הרי אנחנו נסתכל אחורה על תמונות, ונגיד, יואו, זה יפה, הייתי בגיל... איך לא ערכתי את זה? איך לא ראיתי את זה? וזה קורה כל הזמן. עכשיו, אני חיה את זה כבר הרבה מאוד זמן, בהבנה הזאת, ובתובנה הזאת. אני מסתכלת על עצמי, נגיד, בגיל 40, הרבה פחות יפה ממה שאני היום, זו תקופה לא מגניבה, אבל פתאום מגיל 43-44 הייתי אש. כשנסעתי להישרדות בכלל הייתי אש. את חושבת שחשבתי שאני אש? לא. מעניין אותי רגע, אם היו יושבים פה עכשיו שני גברים, או אם עכשיו הייתי נגיד מראיינת גבר, ואני מתעסקת בזה די הרבה לאחרונה בשאלה הזאת, מול עצמי. אם גם הגבר הזה היה נותן כל כך הרבה משמעות לנראות שלו, גם אם היה הכי יפה בעולם. זה כמו חכי, אל תעני. זה כמו שבבוקר התארגנתי, ואפילו כבר אתמול בערב, וכל כך הרבה השקעתי במה אני אלבש, ואיך אני אראה, והלוואי וזה יהיה היום הטוב של השיער, מה שהתפללתי לו לא היה שיער, יש לי פה דפני בתיק, ולא עבד לי עם האלוהי, מזל שיש את זה, וכל כך הרבה זמן השקעתי בזה, ביחס לתוכן נגיד, אוקיי? כזה בערך 50-50, אפילו 60-40 לטובת הוויזואליות. ואז באיזשהו שלב אמרתי לעצמי, איזה באסה. כאילו, הייתי רוצה להתעסק יותר בערך של התוכן. נגיד 80-20, וזה לא שאני חושבת שהוויזואליה אין לה משמעות, אני חושבת שיש לה המון משמעות, כי בואי, הגוף שלנו, הפנים שלנו, כל הדבר הזה, כל המערכת הזאת, היא נושאת את הנפש שלנו בפנים, זאת האריזה שלי, אני רוצה לאהוב את האריזה שלי, זה נעים לי לאהוב אותה, אגב זה לא קשור למשקל, ובטח עכשיו כל מיני מאזינות ומאזינים יגידו, טוב, היא רזתה מלא, אז עכשיו היא, לא, זה ממש לא קשור לזה, ואני תוהה כאילו על השאלה הזאת, כאילו אני מנסה לחשוב כמה פעמים עכשיו אמרת את המילה יפה, לעומת גבר שהיה יושב פה, וככל הנראה היה חושב יותר על אסטרטגיה תוכן, על תוכן, זה הרבה פחות, נותן הרבה פחות משמעות לנראות שלו. כאילו זה פוגש אותך לפעמים השאלה הזאת? או שאת אומרת, זה מה שאני וככה זה... לא, ברור, מה פתאום, אף אישה לא תגיד לך את זה. ואם כן, היא משקרת לעצמה. בעיניי. שמה? בעיניי. קודם כל גברים פחות מתעסקים בזה, הרבה פחות מתעסקים בזה, וגם הם לא רואים מה שאנחנו רואות. נשים רואות יותר, יש לנו הרבה יותר פחדים, חששות, חוסר ביטחון, הן לא רואות את מה. אני חושבת שזה כמו שאם פעם שדרנים ברדיו אף פעם לא התעסקו באיך הם נראים, אז כשהעולמות הפודקאסט היו בלי מצלמות, וזה לא היה צריך להיות ברשתות, ולא היינו צריכות לעבור את זה, אז יכול מאוד להיות שהיינו יושבות בטרנינג עכשיו, ומתראיינות ומדברות על העבודה. אני יודעת, זה לא היה קורה לי. באותם עומקים.
כשיש מצלמה, אצלי בכל אופן, זה כמו שבאת והתיישבתי ואמרתי לך, אין לי בעיה לדבר מה שאת רוצה, יש לי כל כך הרבה ידע בכל מה שקשור לנשים, אני 32 צמודה לנשים, כשהתחלתי לאפר הייתי בגיל של הדוגמניות, היום אני בגיל של אמא שלהם, אם אני אמשיך לאפר אני בגיל של סבתא שלהם, אני עברתי דרך נשים את ההתבגרות שלי ואת התהליכים שלי בלהיות צמודה אליהם ולראות אותן מתבגרות לי גם בידיים. תשאירי רגע בצד גברים, נשים לא נמצאות ככה. וככל שאנחנו מתבגרות, יש לנו מצד אחד הרבה, אנחנו מאוד אוהבות את עצמנו יותר, זאת אומרת עוברות התהליכים, צומחות, מתפתחות, עוברות הרבה דברים עם עצמנו. מצד שני, ההתבגרות, השינוי בגוף, המקום הזה של לאבד את מעיין הנעורים, לתחושה הזאת שאת הולכת ברחוב ולא מסובבים עליך את הראש, ההתייחסות למראה היא חזקה מאוד מאוד מאוד. נכון, ורד, אבל אנחנו גם נשפטות לפי זה, גברים לא נשפטים לפי המראה שלהם, נשפטים לפי האינטליגנציה שלהם, לפי האסרטיביות. לא תמיד. אנחנו נשפטות לפי הדבר הזה הרבה יותר, כי אם היינו יושבות פה עכשיו עם טרנינג, אבל כזה לא טרנינג שהוא לא איתנו, כן, כי בוא יש זה, וטישרט מבאסת, ברור שלא, היינו נשפטות על זה, וגם היינו עכשיו באוברדרס, נשפטות גם וגם. תראי, קודם כל לי מאוד חשוב איך שאני נראית, אני באה מעולם האופייה והביוטי, כל פריים, אני חושבת פריימים, אני אפילו לא חושבת זה, אני חושבת איפור שיער, לי לא משנה מה אני לובשת, כי אני לובשת איפור, וברגע שאני מסדרת את השיער ומתאפרת, אני לא צריכה יותר שום דבר, זה הרבה יותר חשוב, יכולות לעשות ויכוח על זה, אבל לטעמי, זה הרבה יותר חשוב מבגד. את יכולה ללבוש פיג'מה, את עושה איפור שיער, את נראית וואו. את יכולה ללבוש את הבגד הכי מדהים בעולם, אבל אם את לא מאופרת והשיער שלך נראה רע, לא רואים את הבגד. אז קודם כל, איפור שיער וסטיילינג זה משהו שבא ביחד תמיד. אני לא אתווכח איתך על זה בכלל, אני גם חושבת אז הטוטל לוק שלנו הוא מאוד מוקפד, ועוד יותר מזה, הכי הרבה שיער. כשאת יוצאת ממספרה, גם אם את לא מאופרת, והשיער עם פן טוב, או שהוא עשוי טוב, את נראית וואו. זה המסגרת של הפנים שלנו. אז קודם כל, החשיבות של זה היא מאוד מאוד גבוהה. וגברים פחות מתייחסים, אבל בואי רגע נדבר על זה. גבר מוזנח שמתבגר עם קרס, ותספורת רעה, או שיניים לא מגניב. אבל יש לזה הרבה יותר לגיטימיות להתקיים בחברה שלנו, מאשר אישה עם קרס. ורד עובדתית, את לא תראי אישה, מקריחה, עם בטן, יושבת ומשדרת במהדורת חדשות, לא של 4.5 ולא של 5. גבר כן, מה הדבר הזה עושה? הוא נותן לגיטימיות ברמה המגדרית, להבין מה מותר לנו ומה אסור לנו כנשים. אין מה לעשות, יש פה הסללה ממש ברמה המגדרית שמתקיימת כאן. השאלה אם אנחנו נלחמות בזה, ורוצות לעשות איזה פוינט, כאילו איזו הוכחה, אין לי שום עניין להוכיח את זה, לבין להיות בשביל עצמנו, כמו שדיברנו קודם בשיחה. אני רוצה להיות יפה בשבילי. אני בוחרת, ואני מקפידה להגיד את המילה בוחרת, כי זו עבודה, להתבגר יפה בשבילי. לא בשבילך. מה זה להתבגר יפה? להתבגר יפה, להסתכל במראה ולהרגיש נורא יפה עדיין. להתבגר יפה זה להקשיב לגוף, זה לשמור עליו, זה לעשות ספורט, זה לשמור על תזונה שהיא בריאה, הכל נורא חשוב לי. אבל אצל כל אחד זה משהו אחר, הרבה נכון? מאוד שנים, כן. מה את אומרת על נשים נגיד שלא צוות את השיער? לי יש קושי עם זה, זה מאוד מבגר בעיניי. כן, אז את מסתכלת עליי ואת אומרת, אם היית צובעת, היית הרבה יותר מהממת. לא, יש לך 3 שערות לבנות, אני 100% לבן. אם אני לא צובעת, אני לבנה לגמרי. לא שאלתי עלייך, אני שואלת אם את מסתכלת, את כאחת שצובעת את השיער. כן. כשאת מסתכלת על נשים ברחוב, או עליי, עלה לנו קצקי, ואומרת, יואו, יש לה שיער לבן, היא לא צובעת את השיער, ומן הסתם, בואי, בתל אביב זה דבר, לא רק בתל אביב, גם בפרדס חנה כרכור, זה דבר מאוד מאוד נפוץ, נכון? שאנשים הולכות עם שיער לבן, שאני באופן אישי עפה על זה ברמות קשות, לך אני יודעת, קראתי, עוקבת אחרייך באינסטגרם, יודעת שיש לך עניין עם זה. נכון. עכשיו, תסבירי רגע. עכשיו, אני רגע רוצה שנייה לפני שאת מסבירה, רק להגיד, שמהמחקר החיים שאני עושה, שהוא דומה שונה למחקר חיים שלך, כי גם את סביב נשים, וכי כל שאנחנו יותר עובדות מול נשים, אנחנו גם מתפתחות בעצמנו, ומתאהבות בעצמנו, תוך כדי שאנחנו גורמות לנשים אחרות להתאהב בעצמן, נכון? נכון. אז מה שאני מבינה
מה שהחיים מלמדים אותי, שהרבה פעמים אנחנו בכלל לא יודעות מה הטעם האישי שלנו, שזה דבר כאילו שקצת כזה מפיל את האגו, כאילו אתה אומרת רגע שנייה, מה זה לא מבינה, יש לי טעם, אבל אנחנו כל כך מוסללות לסמלים מסוימים, באמת של אידיאל היופי הזה, או בכלל כל מיני סמלים ואידיאלים, שאני נגיד היום, עם כמה שאני אישה דעתנית וורבלית, וכביכול יודעת תמיד מה דעתי על כל דבר, לפעמים אני אומרת רגע, זאת באמת הדעה שלי, או שממש הוסללתי לחשוב לפי איזשהו מודל ואיזושהי אמירה? זהו, זה אני ככה נתתי לך משהו, ועכשיו תעני לי על השיער הלבן, ובכלל עוד כל מיני שאלות שאני אשאל אותך. קודם כל אני חושבת שזה עניין של גיל. זאת אומרת, נכון מה אמרת לי עכשיו? את ילדה? לא, את לא ילדה, ואת אישה צעירה בעיניי, ויש איזשהו פער, שאנחנו כמעט עשור בינינו, והוא מאוד מהותי. גם בהתבגרות, אם אני מסתכלת על התמונות שלי בגיל 44, אני מסתכלת, וואי, מי זה הילדה הזאת? כן, ככה? כן, ואני לא חושבת שאת ילדה, כי אני בגיל 44, בואי, הייתי עם קריירה מטורפת, עם עסק משוגע, עם ילדים גדולים, עם עשייה משוגע. אני לא מסתכלת חלילה בזלזול או בממעיטה מערך נשים, כי אני מגיל 25-6, שם דבר. אז אני רואה את הדרך. אבל כשאני מסתכלת על תמונות שלי בגיל 44, אני נראית ילדה. מעניין. כן, אני נראית ילדה שלא אהבה את עצמה כמו שאני אוהבת את עצמי היום. חבל, יכולתי לאהוב יותר. יש לי איזה רצון לחסוך לנשים את הדבר הזה, להגיד להם, תאהבי היום. כי את אומרת, אל תבזבזו את הזמן. מה זה מבזבזות? מה זה מבזבזות? חבל. עכשיו, תהני עכשיו. נכון, דיברנו קודם, אמרתי לך, הייתי רזה פצצת על, אף פעם לא ראיתי את זה. יכולת באמת, מבחינתי יכולתי ללכת ערומה ברחוב. מרוב שזה היה מדהים. היום אני לא אלך ערומה ברחוב, לא מתאים בגיל בעיניי. מה זה לא מתאים בגיל? לא ראוי. לא מתאים לברד שהיא היום, או שאת אומרת, רגע, הגיע עכשיו 55, 53? לא מתאים להסתובב ברחוב עם מכנסון קצר, טוסיק בחוץ, בטן, שעכשיו עשיתי לי מהממת. לא, יש בזה משהו שהוא לא מרגישה איתו בנוח. שאלה אם זה גיל מספרי, או שזאת ורד שבת 50 שזה לא מותאם אליה. יש משהו מידתי במשהו שאתה רוצה להעביר, כי בוא, אני לא איזה זה, אני הולכת חשוף, אני הולכת עם גב פתוח. זה לא העניין הזה. זה עניין של, יש דברים... את מספרת להם סיפור אחר. כן, כי אני אישה אחרת, אני צומחת תוך כדי, ואנה, בעוד עשור תהיה אנה, אבל קצת אחרת, כי אנחנו מתפתחות, ומתבגרות, ומשתנות, ועוברות כל מיני שינויים שהם גם פיזיים, והנראות היא לא נעימה, כי הרבה פעמים אני אומרת לנשים, אז זה גם נורא עניין של איך אנחנו מסתכלות במראה. אם אנחנו נסתכל כל הזמן במראה ונגיד, פה עכשיו יש לי שקעים, פה יש לי כתמים, פה יש לי קמטים. לא נצא מזה, ופה יש לי זה נורא מדכא. אבל גם זה ורד בהשוואה כי אומרים לנו איך אנחנו אמורות להיראות. אני חושבת שאם היה יותר מודלים של נשים שהיינו נחשפות אליהם, בעיתונים, במגזינים, בשלטי החוצות, כאלה שהם אייקוניות רשת, או כל מיני דברים. רגע, אבל בסוף... הייתי רואה שקעים וכמטוטים וכאלה בשפתיים שעוד רגע מתחילים לי. אז הייתי אומרת, הנה, זה בסדר גמור, זה לגיטימי. אבל מי מחליט? זה לא מרחיק אותי. רגע, מי מחליט מה אידיאל היופי? מה זאת אומרת? אידיאל היופי הוא אוניברסלי והוא הוחלט כבר. בסוף אבל הוא הוחלט, והוא קיים, ואת יודעת מה? באירופה הוא שונה מארצות הברית. הייתי לפני חודש וחצי עם חברות במדריד. אחד הדברים ששמנו לב על אנשים במדריד, קודם כל שהן יפהפיות, ויש להם סטייל שזה למות, שכלומר אני רוצה להיות כזאת, עם השיער הלבן, השופע המהמם, עם כל הזה, אבל את לא יכולת לראות מי מוזרקת מי לא, מי מתוחה מי לא, הם פשוט נראו וואו. סופר סטייל, לבושות מדהים, השיער מסודר ומטופל. שם השיער לבן לא הפריע לך? לא, אני אגיד לך למה. קודם כל ברור לי שאני אהיה עם שיער לבן מתישהו. כן? כן, בטח. לא, אני מתעלפת. ברור לי שאני אהיה מתישהו עם שיער לבן, לא עכשיו. מאוד מבגר, נשים עם שיער לבן מאוד מבגר. לא בא לי, כי הנפש שלי והמראה שלי והחזות שלי היא צעירה יותר, וברגע שאני אפסיק לצבוע, אני אראה בעשור מבוגרת מגילי. לא בא לי כרגע. שכל אישה תעשה באמת, אני אומרת. ברור. שכל אישה תעשה מה שטוב לה,
אבל שתעמוד מאחורי זה, זה דבר אחד. תקשיבי, שיער לבן זאת אמירה. זאת אמירה, להיות עם שיער לבן. מעולה. לא, אז אנחנו יכולים לבחור אם להיות באמירה הזאת או לא להיות, זה בסדר גמור. כשהשיער לבן מטופח ומסודר, כי גם לעשות קצת בייביליס עם שיער לבן, זה וואו. וגם מישהי שעושה מחליק עם שיער לבן, וקו תספורת יפה עם שיער לבן, זה וואו. ומישהי מטפחת את עצמה עם שיער לבן, וכן נותנת הקשבה, ואת הכמה דקות האלה מול המראה, זה וואו. זה בכלל טוב לנו לעצמנו. יש הרבה מאוד נשים שההפסקה הזו של לצבוע, של לשמור על הגוף, של לעשות ספורט, שלא להסתכל, הוא שווה להזנחה בעיניי. זה לא קשור לזה. אני רואה את זה כרגע, זאת אומרת, כשאת רואה נשים עם שיער לבן, גם את שיער לבן, אבל איך אמרת? אני צריכה את הדפני? זה לא, זה עומד לי אחרת. יופי. שיער לבן הוא שונה. זה לא היה עומד. כי השיער לבן הוא באמת בהרכב מאוד שונה, נכון? אז אני מוצאת לעצמי, ברור, אני גם מתאפק, שוב, אנחנו עושות כל מיני פעולות, אבל אני שואל, עכשיו, מה שאמרת זה נורא מעניין, כי כאילו, את אומרת, אפשר לעשות, כאילו אני רגע משקפת את זה, אנחנו בעצם יכולות לעשות כל מיני פעולות, את אותן הפעולות אגב, נכון. בכוונה לתקן את הגוף שלנו ואת הנראות שלנו, ואנחנו יכולות לעשות את אותן הפעולות בגישה אחרת, כאילו מתוך אהבה עצמית, ואני יודעת שנשים עושות את אותן פעולות, כמו למשל להתאמן, ולאכול אוכל שהוא נעים לגוף שלהן, שלא עושה להן צרבות, כאבי בטן, בצקות, כל מיני כאלה, עזבי השמנה, הרזיה, זה כל אחד תבחר מה מתאים לה, אבל זה לא יש כאלה שעושות את זה, יש כאלה שעושות את זה כאילו מתוך אהבה עצמית, כי אומרות רגע זה מה שמגיע לי, כי אני אוהבת אותי, נכון. ואני לא רוצה להזיק לי, ויש כאלה שעושות את זה ואומרות, נדפקתי, הגנטיקה מחורבנת, אכלתי אותה, אני צריכה עכשיו לסבול בשביל להיראות טוב, אבל הפעולות הן אותן פעולות, נכון. אבל המיינד הוא שונה. איפה את? אני נמצאת בדיוק בשיפט. מעניין. של מה שאת אומרת, מהאישה הצעירה. קודם כל אני גדלתי בבית של אנשים מאוד שמנים. עם הפרעת, אמא שלי הייתה עם הפרעת אכילה ממש גדולה. מה, זה משהו שדובר בבית? או רק היה נראה, רק ראית את זה כילדה? כל הדברים בבית היו סביב משקל ואוכל. השיחה גם? השפה? הכל. מה למדת על זה כילדה? לא יכולתי ללמוד על זה יותר מדי כילדה, כי אני הייתי ילדה מאוד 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 רזה. זאת אומרת, כמובן היו אומרים, לא יודעים איפה את באה. לא, אבל למדת, הבנת שלהיות שמנה זה לא טוב? כי זה מה שהבנת, כן, להיות שמנה זה לא טוב, המילה מלחמה, נלחמת במשקל, כל הזמן נלחמו ונלחמו. עכשיו, זה הבנות דודות שלי, זה המשפחה של האחים שלי. אני באה מבית של אנשים מאוד שמנים, אני עד היום לא יודעת כאילו למי אני דומה בעניין של הגוף, כי כאילו כרגע אני במשקל הכי גבוה בחיי. אוקיי? מעניין. אז אני כאילו באה מזה. אוקיי? אז אני תמיד הייתי כאילו זרה בבית של ורד הרזה, בבית של אנשים מאוד גדולים, וכל העיסוק של משקל היה חלק מאוד גדול מאיך שגדלתי. זה מצד אחד. אבל לא התייחסתי לזה, כי הייתי מאוד רזה. מאוד רזה. סיימתי את הצבא, כולן משמינות בצבא, לא. כי הייתי מקית בנים, עשיתי ספורט כל הזמן, תמיד עשיתי ספורט, הייתי ילדה ספורטיבית וספורטאית. אז הספורט זה היה חלק ממני, כי זה משהו שאהבתי. התחלתי להיות מאפרת בשנות ה-90. זוכרת שנות ה-90, הרואין שיק? וואו. יש משפט שמוביל בכל מה שאני הייתי כאישה צעירה מאוד, כשהתחלתי לאפר הייתי בת 22. והגעת לתוך תעשיית האופנה בהארדקור. לתעשיית האופנה של ההארדקור, כן. ישר על ההתחלה הגעתי לעולם האופנה, ושם היה משפט שאומר, אין דבר כזה רזה מדי. תקשיבי, אני אשבעת לך שאני זוכרת את המשפט הזה. אין דבר כזה רזה מדי. בשנות ה-90 הייתי בת 10. כן. ואני זוכרת את זה אפילו אולי לא כמשפט, אלא כגישה שעליה גדלתי. ככה גדלנו כנערות. נכון. אני הייתי מסתכלת בדיעבד, לא ידעתי את זה אז, על כל הדוגמניות המאוד מאוד רזות, הנחשקות, היפות, שחשבתי אז שאין כאלה, שאת היית מאפרת ועושה לה את השיער, ובכיתי דמעות על זה שלעולם לא תהיה לי את ההזדמנות
להיראות כמוהן ולהיות יפה כמוהן. מה לך זה עשה לעבוד עם נשים כאלה? כי בעצם, את יודעת, כאילו תגידי אולי על זה מילה, איכשהו, אני לא יודעת איך, תכף תגידי, הגעת לתוך ההארדקור של תעשיית האופנה בישראל, איפרת ועשית שיער לנשים הכי מפורסמות, והפקות גם בחול, תעשתם זה כאילו פעם של האופנה היה נכון. תקציבי עתק, נכון. לא הגיוניים, נכון, שהיו נוסעים לתאילנד לצלם איזה סמלה, אז את היית שם, נכון. מה תגידי איזה כמה שמות, כאילו לא יודעת מי לא. אני הייתי בתקופה הזו אז הייתי מאפרת של יעל בר זוהר מ-1996, שהיא הייתה נערה, ועשיתי איתה עד היום, זה אחת ההפקות הכי זוכרים, תראי כמה שנים עברו. פוקס? אז גם את פלפל עשיתי, ובזנזיבר במיוחד, בר רפאלי הייתה בכיתה ט' עם גשר בשיניים, זה ההפקה שאני איפרתי. עוד לפני עשינו את יעל בריז'יט ברדו, אנשים ממש, אני זוכרת 15 שנה אחרי, עוד היו מגיעות אליי קלות עם השער הזה ששמרו אותו, ככה אני רוצה. שזה עשה מפנה רציני מאוד בקריירה שלי, ההפקה הזאת של יעל בר זוהר, הייתה בת 17 יעלי, הייתי איתה הרבה מאוד שנים, הייתי עם בר רפאלי כמה שנים, הייתי צמודה, עד היום אגב, 22 שנה לעדי אימלבלוי, היא הייתה בת 17, היא כבר עוד בת 39 עוד מעט, היא באמת היחידה, עם עדי אשכנזי הייתי הרבה שנים, באמת עשיתי המון הפקות, גלית גוטמן ומעיין קרת, שגם עשיתי את הפודקאסט שהיפרתי אותה הרבה מאוד שנים, באמת הייתי מאוד חזקה, הייתי, עולם האופנה היה, אני הבאתי איזשהו משב רוח רענן, כן, את היית מפלצת, אני זוכרת את זה. ומגיל מאוד מאוד צעיר, מתוך שנתיים, פשוט הייתי כל יום בסט אחר, אבל זה היה לי נורא ברור, כי בתור נערה, בכלל החלום שלי היה להיות צלמת, אופנה, אז הייתי מאפרת ומסדרת את החברות שלי ומלבישה אותם, כדי לצלם אותם, לעשות להם בוקים. אז הדבר הזה הוא חלק ממני כל החיים. אגב ורד, אני חייבת רגע להבין, את ורד היפה, הרזה של המשפחה, מגיעה לתוך הביצה של ההארדקור של תעשיית האופנה, ומתחילה לגעת בעצם ולסדר את הדוגמניות הכי נחשבות בארץ. לראות אותן עומדות על הסטים, לעשות טאצ'אפים תוך כדי, נכון? בטח כאילו יש זה. נכון. מה בעצם את פוגשת באמת מאחורי הקלעים? כי אנחנו חושבת שאנחנו יודעות שהרבה פעמים מאחורי הקלעים אנחנו פוגשות סיטואציות אחרות, ואיפה את מול זה? מול כל אידיאל היופי, דימוי הגוף של דוגמניות, כלומר, נושאים שפעם לא כך דיברו עליהם, אגב. קודם כל את שואלת הרבה מאוד דברים, כי אני מנסה עוד לחזור לזה, אבל אני אחבר לך את זה. אז בין ורד הזו שידעה שהיא מאוד יפה, ולא תמיד הרגישה מאוד יפה, הייתי יכולה לקום בבוקר להסתדר קצת, לא ממש התאפרתי, להתלבש, לחייך לעצמי במראה, ולהרגיש יפה, ולהגיע לסט, ופתאום מגיעה שירלי בוגנים, שהיא בעיניי היום, לא היום, תמיד, היא אחת הנשים היפות ביותר שראיתי בחיי, נשים, דוגמניות מהארץ, ודוגמניות מחול, ובאמת יש פה נשים כל כך יפות, ברגע לא להרגיש יותר כבר, כי כל תשומת הלב הם סביבם וכל הזה. אני כן יכולה להגיד לך, שגם לנשים היפות האלה, באמת חלום, יפהפיות חלום, גם להם זה לא מספיק טוב. וגם להם זה לא מספיק זה, ואני גם זוכרת שגוטמן אמרה לי פעם, אמרה לי, ורד, את זה הרגיל, לא במקום של להעליב, חלילה. אמרה לי, את זה הרגיל. את אישה צעירה יפה כמו כולן. אנחנו צריכות כל הזמן לראות פה טוב. אנחנו כל הזמן צריכות, במיוחד ביום שמצלמים בגדי ים או הלבשה תחתונה. הכל צריך להיות אסוף, הכל צריך להיות כל הזמן בכל רגע. אנחנו צריכות לתת את המשהו האחר הזה. וואו, איזה סטרס זה נשמע. ובגיל צעיר אתה לא מתייחס לזה עם הבנה מאוד עמוקה, ובאמת אני רואה היום, כמה קשה לנשים, בכלל לדוגמניות, להתבגר. תחשבי כמה היית מאוד מאוד יפה, ואת צריכה להמשיך לספק איזה משהו. זה משהו לא קל. לאישה שאולי גדלה, אני הולך להגיד משהו שאולי יעליב, וחס וחלילה אני לא רוצה להעליב אף אחד, אבל לאישה שאולי לא גדלה במקום הזה של יפה כל הזמן, אז יש נשים שמתבגרות נורא יפה, כי יש איזושהי תשומת לב אחרת שהן נותנות לעצמן, והתבגרות עושה משהו נורא יפה, כי היא באה מאוד מבפנים. כשאנחנו שלמות איתה. כשיש אהבה עצמית,
אתה הרבה יותר יפה. כשאת אוהבת את עצמך באמת מבפנים, את מי שאת, את מי שזה עושה התבגרות. ואת תראי בפער הזה, להסתכל כל הזמן אחורה, להסתכל. אוקיי, מה אני יכולה לעשות עם תמונה שלי מגיל 49, שאני פצצת על, מצאתי תמונות וידאוים שלי, עושה ספורט, מתח, בטן עם גלגלת, כולי הכל פיטד, וואו, מהמם, כאילו היסטרי. את חושבת שזה היה מספיק טוב? ורד, למה את עושה ספורט? זה לא היה מספיק טוב, אבל אני רוצה רגע לחזור איתך לשאלה של קודם. אז ורד של פעם, כן. הצעירה, נלחמה בלא כן. להיות שמנה כמו אמא שלה, למרות שאין סיבה, לא היה סיכוי שאני אהיה שמנה כמו אמא שלי, אנחנו, אמנם הגנטיקה זה, אבל אני לא, ורק רציתי להישאר רזה ולשמור על המשקל, והעניין שלי של האוכל היה מאוד בעייתי. שמה? כאילו מצד אחד עשיתי תמיד דיאטות, אבל אני לא באמת בדיאטו, כי אני אוכלת ועושה מה שבא לי, אבל מאוד לשמור בשביל, לשמור על המשקל, לשמור על זה. היום, מלחמה. כל הסיפור 3-4 קילו, שעליתי מאז שהפסקתי לעשן, וגיל המעבר שחילוף החומרים הוא אחר, אבל זה הביא אותי למקום של היום, שאני כן מתבגרת יפה, והצורך שלי היום, עם ורד של פעם רצתה להיראות טוב, ולהיות חתיכה, ולהתבגר יפה, ורד היום, היא בדיוק כמו ורד, האישה שאמרת קודם, שאני רוצה לשמור על הגוף שלי, כי הוא הדבר הכי חשוב שיש, הוא מחזיק אותי, ואם אני לא אשמור עליו, אם אני לא יזין אותו טוב, אני אומרת, הרי אם אנחנו נטפל בגוף שלנו ובנו, כמו שאנחנו נטפל בטלפון שלנו, שאנחנו אוהבים, אם חס וחלילה קורה לו משהו, או במכונית שלנו, שאנחנו נקפיד להכניס למוסך, ולשמור עליה כדי שהיא תהיה וואו, אז כשנקפיד לשמור עלינו, הגוף שלי זה הדבר הכי חשוב. החיות שלו זה, למה אני עושה ספורט? אני כבר חודשיים בלי ספורט בגלל הניתוח שעשיתי בבטן, וגם בגלל כל מיני דברים, אני מרגישה שאין לי חיות. זה מייצר דופמין, זה שומר על האור, זה שומר על האנרגיה, זה שומר על הסרטונין, זה שומר על כל הורמוני האושר. אז אני מנסה להבין, אבל באמת רגע, עם הלב על השולחן, כשאת עושה ספורט, מה שמניע אותך לקום בבוקר ולעשות את זה, הרי יש לנו את הקול הזה רגע, שיכול לגרום לנו ברגע לעשות או לוותר. אז האם הקול הפנימי הזה, הוא קול שאומר, ורד, תקומי, את רוצה להתבגר יפה, את רוצה ללכת בלי מקל שתהי זקנה. נכון. את רוצה שיהיה לך היום יום עם מלא אנרגיה, כי זה עושה את זה הרי. את רוצה קצת לנקות את החרדות, לנקות את הנפש, ולהתחיל את היום נקייה, או שהקול הזה אומר, אולי גם אומר, אני חייבת להוריד את 3 קילו האלה, אני לא יכולה עם הגוף שלי, אני חייבת לתקן את עצמי, לתקן במרכאות. לא, אני כבר לא שם. מה השיחה? לא, היום אני כבר לא שם. את לא שם? אני הייתי שם. כי את כן מזכירה מדי פעם, באינסטגרם שלך, את 2-3 קילו האלה, בגלל שהפסקת לשם שתכל'ס זה נורא לגיטימי, שהמשקל קצת יזוז. קודם כל זה לגיטימי שהוא יזוז. את יודעת, אין אישה שאני אשאל אותה, אם היא במשקל טוב, ותמיד יגיד, הייתי מורידה 2 קילו. יש איזה תמיד לדבר הזה 2 קילו. המקום או מה שמניע אותי היום להתבגרות, שהיא מיטיבה איתי, היא לא רק המראה, ממש לא. בואי, זה כיף ללכת שקוראים לה, איזה יפה את, איזה יפה את נראית, איזה יפה את נראית, איזה יפה את נראית. בשביל להרגיש יפה, ולהיראות יפה, ולהיות יפה זה עבודה. עכשיו תבחרי. בשבילי זה כבר לא עבודה. זה התחיל כעבודה, כי רציתי, זה לא עבודה. כי האושר, השמחת חיים, האנרגיה, הגוף, אני בגילי, אמא שלי הייתה עם 20 כדורים ביום. הייתה אישה חולה, מאוד, בגילי. אמא שלי היא נפטרה בגיל מאוד צעיר, היא נפטרה בגיל 63, מלאה בכדורים, שמנה וחולה מאוד מאוד. יש נשים בגילי שכבר לוקחות כדורים ללחץ דם, כדורים ללב, כדורים לקולסטרול, כדורים לזה. אבל זה לא בהכרח נשים שמנות, אני מכירה הרבה נשים רזות שלוקחות כדורים. אין קשר למשקל. זה קשור לבריאות ולתחזוקת הגוף. על זה שאני לא אהיה הפח זבל של עצמי. חשוב לי שהאוכל שלי יהיה טוב, וחשוב לי שהחיות שלי תהיה טובה,
וחשוב לי שאני אהיה זה, וה-BMI שלי, או כשבודקים אותי, מתאים היום לגיל 40 ולא לגיל 53. רק כי אני שומרת על עצמי, מאוד. וכן, אני לא אהיה זקנה שהולכת עם מקל, ואני אחת שתחגוג ותחיה את החיים, הכי בטוב שאפשר, והכדורים שאני לוקחת, זה ויטמין D, לחיזוק של בגיל המעבר, זה כל מיני ויטמינים, בשביל לתת עוד לגוף מה שהוא צריך, אני לא צריכה שום כדורים, רק כי אני שומרת על עצמי, רק כי אני רוצה, זה ההתבגרות, לעמוד ככה, מה לעשות, אנחנו מאבדות האסטרוגן, העצמות, הכל נחלש. כן, זה דברים טבעיים זה מתבגר עם הכל, זה טבעי. אנחנו לא נעצור את הזמן, אבל אנחנו יכולות לעכב אותו, ואנחנו יכולות להתבגר אחרת, ואני רואה נשים בכל הגילאים, אני רואה מי מודעת ומקשיבה לעצמה, ואוהבת את עצמה. שאלה אם זה מקשיבה לעצמה, או מקשיבה לקולות האידיאל והתעשיות? את בגיל 40 ואת עוד ממשיכה, את עוד שומעת. אני לא יודעת, אני שואלת שאלות. אני אומרת לך. כן, אבל את כל הזמן אומרת, בגלל שאת בת 44, את עוד לא יודעת הכל. ברור, אני מתוך עולמי יודעת את עולמי. ברור. אבל עדיין, הגוף שלי הוא בהתבגרות, ואני גם פוגשת ועובדת מול הרבה נשים שהן בוגרות יותר ממני, זה קטע, כי דווקא קהל בוגר יותר, יש לו איזשהו חיבור אליי, זה מעניין, אולי כי אני פשוט מדברת לתוך ההתבגרות הזאת, ורוצה גם לחבק אותה, כי יש בה גם משהו מאוד מפחיד, כי שינויים זה דבר מפחיד. אני רוצה רגע לשאול אותך, משהו שככה, כל הזמן היה לי בראש תוך כדי שדיברת, כל הזמן אומרת על התחזוקה של הגוף, ואני מכירה את המטאפורות האלה, שאת אומרת, מה באוטו אנחנו משקיעים, יש בזה משהו, כלומר, כשאת אומרת את זה ככה, אני אומרת, נכון, כל דבר שהוא באמת חשוב לי, אני נותנת שם את התשומת לב שלי, אוקיי? אז כאילו בגוף שלי אני לא אשקיע. עכשיו השקעה בגוף זה כל אחת תראה בזה משהו אחר, פעולות אחרות כהשקעה בגוף, ואני אומרת כמה באחוזים את משקיעה באריזה, נקרא לזה אריזה למרות שזו מילה כזאת קצת קשה, ביחס לפנים, כאילו כמה זה אחד מול השני? אני לא מודדת את זה היום באחוזים, כי קודם כל אני משקיעה בעצמי בפנים המון. המון. את כן עושה את זה, נכון? אני עושה המון עבודה. אני לומדת עכשיו להיות מאמנת בשיטת סאטיה, שזו שיטה שעובדת דרך הגוף, וזה פודקאסט אחר אם תרצי. אני עושה המון עבודה פנימית. כאילו את בהתפתחות אישית כל הזמן. אני בהתפתחות ובצמיחה כל הזמן, בטח בעשור האחרון. אני מבינה את התהליכים שקורים לי בעשור הזה. אני לא אומרת חכי את רק בת 44, תראי, אני יכולה לדבר רק על עצמי, מתוך המקום שלי וההתפתחות שלי, איפה ורד הייתה כשהייתה בת 44 ואיפה היא היום, אוהבת את עצמי היום יותר, גם במראה, גם במי שאני ובאישה שאני ובאישה שאני הופכת להיות, לעומת בגיל 44 שהכל היה מתוח יותר, מורם יותר, פרש יותר, רענן יותר, ושלא נדבר על הגוף שלי שהוא היה בשיא של השיא של השיא. אז בואי רגע נדבר על זה. הנה, אני בטוחה עכשיו שיש פה מאזינות שירצו לשאול את אותה השאלה שאני רוצה. את אומרת כל הזמן לאהוב את עצמי כמו שאני. וזה מדהים בעיניי ואני מסכימה עם זה. ועכשיו אני אשאל אותך משהו שאולי יעצבן אותך, אבל אני אוהבת לעצבן אנשים, ואני גם מחפשת משהו שלא נסכים עליו, ורד, אי אפשר כל הפודקאסט ללטף אחת את השנייה. לא להסכים עליו. לא, אז תקשיבי, את אומרת לאהוב את עצמי, לאהוב את עצמי. מצד שני אני אומרת, לא מצד שני, תוך כדי אני מקשיבה לך, ואני אומרת נכון, זה מדהים, והאמת שאת האהבה העצמית שלך, בעצמך, אני מרגישה באנרגיה שלך, שאני פוגשת אותך, לפגוש אישה שהיא אוהבת את עצמה, גם אם זה לא אוהבת את עצמה 100, גם אם זה אוהבת את עצמה 90, זה מורגש בנוכחות. ברור שזה לא 100. אני גם יכולה למצוא מלא דברים שהייתי משנה עושה. אבל אני אומרת, רגע, אני אומרת, ורד אומרת, אוקיי, אני נורא אוהבת את עצמה, אבל כמה פעולות היא עושה ביום, או באופן כללי, עם הגוף שלה, בשביל לגרום לאהבה הזאת להתקיים. לא... צביעת שיער, נכון? וניתוח בטן שחשפת ברשת שעשית, כי הבטן הפריע לך. נכון, הפריע לי מאוד. ולא רצית אותה שם. נכון. יש עוד פעולות שאת עושה? בטח, אני עושה פעם בשנה בוטוקס, למרות שגם נמאס לי כבר לא זה.
אני עושה טיפולי פנים, אני עשיתי סקולפטרה, אני אעשה רדיאס, אני אעשה כל דבר אני אפילו לא יודעת מה זה מילים שאת אומרת, את בטח תגיד את בת 44, תדעי בסדר. לא, את כבר היית אמורה לדעת, כי דווקא זה הגיל שצריך להתחיל, אני עושה מיליון דברים, גם טבעיים וגם לא טבעיים, אין לי איזה משהו כזה של... לא, אז תסבירי לי רגע. להתבגר, ואני לא מאלה שיגידו לך כל קמת וזה, לא, אני לא מקבלת את זה. כל קמת הוא דרך, הוא שביל, כן, לא שם? כן, עזבי אותי, לא שביל ולא דרך ולא כלום. אם הייתי יכולה... אז את אומרת לטשטש את כל הקמטים? לא, אני לא אמרתי את זה. אז מה את אומרת? אני רוצה רגע משהו שאת אומרת. את לא נותנת לי להגיד. אני אוהבת אותי, אני לא נותנת להגיד, אה? לא, את צריכה ללמוד להקשיב. אז אני מקשיבה. יש היום את כל הפתרונות להמון המון דברים. הבעיה הכי גדולה אצל נשים היא גם איך שהן מסתכלות על עצמן במראה, שהיא קשה מאוד. אנחנו תמיד יכולות לראות מה לא, מה אין. אני רואה מה יש, מבחירה. זו טרמינולוגיה אחרת בראש, בחשיבה. זה כמו שאת יכולה לעלות במשקל, לפתוח את הארון בגדים ואין לך מה ללבוש, אבל פתאום אם את מרגישה קצת יותר טוב עם עצמך, ואולי מורידה במשקל, לא בכלל, מרגישה יותר טוב, פתאום יש לך מלא מה ללבוש, באותו ארון. אז זו אותה חשיבה. אני לא חושבת שזה צריך לעניין מישהו מה אני עושה ומה אני לא עושה. אני יפה? אני נראית לך טוב? נראית מדהים. יופי, מה עניינך? מה זה אכפת לך מה אני עושה ומה אני לא עושה? יש בעיית מינונים קשה מאוד בארץ. באמת שזה מדהים מה שאמרת עכשיו. מה זה אכפת לך מה אני עושה? אני יכולה להגיד לך, אני לא מתביישת, אני גם מצלמת את זה, ואני גם מראה את זה לכולן. זה שאת מצלמת, אני חושבת שזה דווקא דבר מדהים, כי זה מבחינתי נותן לגיטימיות לנשים שאולי מתביישות להגיד. אין לגיטימיות ולא, אמא שלי ואמא שלך, לא היה להם פתרונות כאלה או כאלה. היום יש. האם את חייבת לעשות הכל? התשובה היא לא. האם אני חייבת 3 פעמים בשנה לעשות בוטוקס ולמלא את השפתיים ואת הקינטוטים ולראות מקורפיות? אנחנו גם לא חייבות להגיד מה אנחנו עושות, לא? גם את זה לא חייב. נכון, אבל גם יש כאלה שנורא מתביישות להגיד שלא ידעו. אין לי שום בעיה להגיד. כי מה, שלא נשפט? אנחנו כל הזמן כאילו נמצאות בקו השפיטה. לא אולי שיחשבו שהיא נראית ככה, אולי... זה לא משנה, השיח הזה הוא כבר מיצה את עצמו בעיניי. יש אפשרויות, את יכולה לקחת אותם, את יכולה לא. את יכולה לבחור לעשות ואת יכולה שלא. את יכולה לצבוע את השיער ואת יכולה שלא. תבחרי בך. מה זה אכפת? אני עושה ספורט, אני רוצה להיראות מהמם, זה מחזיק אותי, אני זקופה, אם אני אפסיק לעשות ספורט, אני אהיה כזאת. אני אמות מהר יותר. ואני גם אסבול לאורך כל החיים בהתבגרות שלי, כי הכל כואב כשאתה לא מטפל בעצמך. אני בוחרת לטפל בי, הפעולות האלה שאני עושה, אני לא מרגישה אותם, כי אני חשובה לי, ואני בחרתי, ואני כבר לא יכולה בלי. אני חודשיים כמעט בלי ספורט, ואני מרגישה שמישהו שאב את שמחת החיים שלי. אוקיי? היום כשאני עושה ספורט, אני יכולה להבין את זה, אבל אני נשבעת לך שאם הייתי שומעת אותך מדברת ככה, נגיד אני לפני 2 הייתי אומרת אוי שנו עוד אחת שזה, אבל בגלל שאני עושה ספורט ואני יודעת שלא קמתי לרוץ בחורף כי לא יודעת שבוע ירד גשם ולא אמרתי אין סיכוי שאני עכשיו ככה בכזה גשם, הרגשתי מתה, הרגשתי שהדיכאון והחרדות משתלטים על הנפש שלי, שממש איזה בור שחור שאני נכנסת אליו כי אני לא מפעילה את הגוף שלי, אז אני ממש מזדהה איתך, וואו. אני חושבת שהדבר הכי חשוב זה שנשים צריכות לבחור בהן. כשאת בוחרת בך, את עושה למענך הרבה מאוד דברים. תזונה וספורט, זה לא מילה גסה. אתמול ישבתי עם חברה במגדלור, דפקנו בקבוק יין ומגש פיצה, בואי, בריא זה לא. אז אני אאזן למחרת, אני לא נהנית, אני לא חיה, אבל את מרגישה בגוף. כשאת מרגישה בגוף, אני ממשיכה להזרים את מעיין הנעורים שלי, בואי, אנשים מאוד צעירים לא עומדים בקצב שלי. אבל ורד, יש לך גם אנרגיה כזאת. אבל יש לך אנרגיה מטורפת. אבל מאיפה היא באה? מאיפה היא באה? תגידי את. מתזונה וספורט. מתזונה וספורט. תזונה וספורט, אמבטיות קרח, גם המקום הזה של לטפל בעצמי ולאהוב את עצמי מאוד ולהתפתח ולצמוח. אי אפשר לשבת בבית ולחכות שדברים יקרו. אז כמו שהרווקות ישבו בבית, הוא לא ידפוק בדלת והוא יגיע פתאום על טסלה לבנה עם זר פרחים. לא יקרה. אנחנו צריכות לעשות דברים למען עצמנו. האם האידיאל הוא צריך להיות כזה או כזה? זה עניין של בחירה. זה עניין של בחירה. אני יכולה לעשות מה שאני רוצה. אני לא משלמת שקל על כלום. סבבה?
אני יכולה לשכב כל היום, ושיגעצו אותי גם. רק שאני אשים בסטורי. כל יום אני מקבלת טלפון ממרפאה אחרת, מרופא אחר. עוד השבוע קיבלתי הזמנה, מחזיקה את עצמך? למרפאה שפתחו, לאסתטיקה וגינלית. שומעת? גודנס, מה, כאילו להקטין? לא יודעת מה, זה לא מעניין אותי. אמרתי תודה שחשבתם עליי, יש גבול גם לי, אבל בסוף הדבר הזה... מה, שטאפ כאילו? זה לא רלוונטי. מה שחשוב זה שהכל תמיד יהיה. אנחנו בעולם של שפע, כשהתחלתי לאפר היו 2 סוגים של מייקאפים, היום יש אין ספור. בסדר? שהייתי ילדה היה קוטג' וגבינה לבנה, היום בכל סופר יש 100 מטר של גבינות. האם אנחנו חייבים את הכל? היו 2 ג'ינסים, ליבס 501 ו-505. היום את באה לזארוש ולכל מיני מותגים, יש 20, 30, 40 דגמים של ג'ינס. את חושבת שחייבים את הכל? למה צריך את כל זה? האובר הזה מבלבל אותנו. נכון, נראה לי שאנחנו נורא... חייבות את כל הטיפולים? לא, אני לא רוצה את כל הטיפולים. אני יכולה לשכב ושינתחו לי את החיים. באמת, מה לא מציעים לי? לא רוצה שפתיים כאלה. שפתיים שלי מהממות ככה. לא רוצה להרים את הגבות. זה יפה ככה. למה? כי ככה אני אוהב. כי הצורך בסוף הוא מתי את שמת די. מתי די? אולי אנחנו נורא מבולבלות. לא, את מבלבלות את עצמם. תתחילו לעשות עבודה פנימית, אל תתבלבלי. תקשיבי לעצמך, אל תתבלבלי. יש הכל, קיים הכל. את חושבת שאישה שלא עוברת עכשיו הליכים קוסמטיים, באמת בכלל, אומרת אני לא, זה לא קשור אליי. מהמם, יופי. היא יכולה להיות במצב עם עצמה, שהיא חובה אהבה פנימית אמיתית? לא, אם היא לא עושה התפתחות אישית ומטפלת בעצמה. ויזואלית. לא, אם היא לא מטפלת בעצמה רגשית, היא לא תאהב את הוויזואלי בחיים, בעיניי. סליחה שאני אומרת את זה חד. לא, רגע, אמרת אני אגיד לך גם למה. לא, אני רוצה להגיד לך רגע למה. כי הדבר שאני חובה אותו כל הזמן, את היית אצלי בסדנה, בשולחן שאנחנו יושבות, נשים שבוחרות לא לגעת בעצמן, או להתבגר טבעי, או לא משנה אם זה בא מפחד, מחשש, יש המון פחדים בתוך הדבר הזה, מתנצלות. אל תתנצלי. למה? אישה לא יכולה לבחור להתבגר באופן טבעי? מדהים, מהמם. אבל למה זה קשור לעבודה מנטלית? נגיד ויש עבודה מנטלית. את אומרת, היא יכולה להתבגר תוך תחושות של אהבה פנימית, אהבה עצמית, רק אם היא עושה עבודה מנטלית. הגיוני, אנחנו אמורות לעשות, בעיניי לפחות, כן? עבודה מנטלית כל הזמן. כאילו, עבודה מנטלית אמורה לקרות לנו, כאילו, מה זה לקרות לנו? אנחנו אמורות לגרום לה לקרות. אני יכולה להגיד לך, אני מדברת עליי, לא על אנשים אחרים, זה לא שלי לדבר על אנשים אחרים. אני ורד ספיבק בגיל 49, מבחינתי הייתי בשיא הכושר שלי, פצצת טל חוץ מהבטן שלא אהבתי, והנה, וחתכתי. לא הייתי חייבת, אוקיי? לא עשיתי את אותה עבודה רגשית שעשיתי, עשיתי המון ספורט, שמרתי מאוד על התזונה ממקום אחר. היום, דרך שיטת סאטיה ובכלל כל מיני דברים שאני עושה, אני עובדת על מערכת היחסים שלי עם הגוף שלי. הוא מבוגר יותר, הוא רפוי יותר, כי אני גם לא יכולה לעשות את הספורט שעשיתי, אז אני עושה ספורט אחר, ואני מלמדת את עצמי לעשות ספורט אחר, אני מקשיבה לגוף שלי ממקום אחר, יותר חיובי, יותר בריא, ולומדת, עוד לא לגמרי שלמה, לאהוב את הגוף שלי איכשהו, ויש ימים יותר ויש ימים פחות. זו עבודה מנטלית. אני לא עושה את אותו כושר שהיה פעם. גברים לא עמדו בכושר שעשיתי פעם, ואני אומרת לך את זה חד משמעית, כי היה לזה מקום אחר. היום זה משרת אותי, כי זה באמת מחזיק את הגוף שלי, שגם בתקופות שאני לא יכולה להתאמן, אני חזקה מאוד, אני יציבה מאוד, ואני בריאה מאוד בזכות זה. אני עושה את כל הבדיקות בעולם, אני באמת בריאה מאוד כרגע, ואני אמשיך להיות בריאה, ולהתבגר אחרת בשונה מנשים בגילי שאני רואה ופוגשת, מספיק להתנצל. אני לא מתנצלת על מה אני עושה ומה אני לא עושה. אם אני רוצה לעשות, אני אעשה. זה מדהים בעיניי. ואם אני לא רוצה, אני לא אעשה. האם אני צריכה אישורים? פעם אולי הייתי צריכה אישורים, היום האישור שלי הוא אני. אני והמראה. ועוד יותר מזה, אני חיה מול מראה כל השנים. אני לא מכירה נשים אני מאפרת מול מראה, אז אני רואה את עצמי כל הזמן. יודעת, יש נשים שפוגשות עצמם במראה פעמיים ביום, שהן מצחצחות שיניים. יש נשים שאין להם מראה בבית. שהן מצחצחות שיניים, ויש נשים שאין להם מראת גוף, רק פנים.
אני חיה מול מראה. מה עשית בהישרדות בלי מראה? הטראומה הכי גדולה שלי בהישרדות, זה המראה, לא האוכל, לא השינה ולא הכל. שלא ראיתי את עצמי, היה לי מאוד מאוד קשה. עכשיו בעשור האחרון שאני גם באינסטגרם, או 8 שנים, 7 נגיד כזה, אני חיה בסלפי. אז בכלל אני כל הזמן מסתכלת. בוא ניקח את זה עוד יותר עמוק. אני מתאפרת ועושה דברים מול מראה מגדילה פי 10 כי אני כבר לא רואה. אז אני רואה את כל הפגמים במרכאות שלי פי 10 בגודל. הכל טוב. מרגישה יפה מאוד. ברור, אעשה זה ואני גם אגיד לך, שנה, שנתיים, 3, לא יודעת מה, אני גם אעשה ליפט ואני אסדר גם אולי את הצוואר אם יבוא לי. אם יבוא לי. לא עם מה תגידי ומה הוא יגיד, כי זה מה שבא לי. ולא מהזה, ואני אומרת, את רוצה לעשות משהו? תעשי אותו עכשיו. יודעת, לפני שבועיים הפרתי עם מישהי, באמת, כבר אין אפיים, העין פה, העין פה. פייפייה, עיניים מדהימות, אבל העיניים כבר, זהו, זה חלק מההתבגרות. זה הניתוח הכי פשוט שיש. אין ניתוח יותר פשוט מניתוח אפיים. הפחד, היא אומרת לי, לא, אולי בגיל מאוחר יותר. אמרתי לה, מתי? מאוחר מ-56? מה, בגיל 70? למה לא ליהנות עכשיו? ניתוח נורא נורא פשוט, בסך הכל מה שהוא יעשה זה כאילו, את תראי ערנית. את לא צריכה לגעת בהכל, יש אפשרויות להכל, זה או פחדים. לא כולן רוצות לשים את עצמן. אין שום בעיה, עוד פחדים, או חששות, או זה, או מה יגידו, או לא מה יגידו. סתכלי במראה, אנה, מה את תגידי? מה את בוחרת? ומה את רוצה? ולמען מי את עושה את זה? אני עושה הכל לי, בוחרת בי, אוכלת בריא בשבילי, לא בא לי לקחת, לא בא לי להיות סכרתית, ולא בא לי כדורים ללחץ דם, ולא בא לי סופר דופמין גבוה, ובא לי להיות באנרגיות האלה, שזה חלק מלשמור על עצמי, עם תזונה וספורט. וכל מה אומרים לי, מה עשית בפנים? מה עשית בפנים? מה עשית בפנים? לא עשיתי כמעט שנה כלום. יו, זה מטורף. ומה עשיתי בפנים? אני כל כך בטוב עם עצמי, ואני בתקופה כל כך טובה, ועושה מלא סקס, שזה ממש עושה טוב לאור הפנים, ופשוט תחיו. הכל כבוי בפנים, מסתכלים על המעטפת ועל המעטפת ועל המעטפת. פשוט תחיו, זה הכי לא פשוט. זה לא פשוט, אבל כשאת בוחרת בחיים, אני אומרת כל הזמן, אני לא חיה ליד החיים, אני החיים. אז אם את תהיי החיים, ותבחרי להיות החיים, ולא ליד, ומה יגידו, אז גם אור הפנים שלך ייראה יותר טוב, הכל ייראה יותר טוב, כי זה באמת בא מבפנים. צריך למצוא את הנקודה, שאני אומרת להכניס את המראה פנימה, למצוא את הנקודה של המנורה הזאת, שלוחצת על הדימר, ותדליק את האור. כשהאור בא מבפנים, הוא יוצא החוצה. טוב, זה מדהים מה שאת אומרת. אני חייבת לשאול אותך רגע משהו, וככה לקראת סיום. מאוד סקרן אותי אז, בהישרדות היית לפני 7 שנים? 7 שנים. וואו, זה ממש תקופת זמן. נכון. בעצם, את היית הביאו אותך בדמות, כאילו יש כל מיני טייפקסטים, נכון? שטייפקסט קוראים לזה בשפה המקצועית, שמביאים את הדמות החמודה, את הביץ', את זה. אותך הביאו את ורד ספיבק, כאילו האישה מבוגרת? כן, הייתי האישה הכי מבוגרת על האיש. שזה כאילו היה קצת... הייתי בת 46. כן. אוקיי, מה יש לך להגיד לזה? זה כאילו השפיע עליך? ידעת שזה התפקיד שבת... לא, הביאו אותי כאילו על תקן גם האמא הקרייריסטית, מצליחנית, ההוט מאמה, איך קוראים לזה היום? מילפית. לא יודעת, זה היה התקן, היינו אני, רז זהבי, שהוא שדרן ספורט, יש בינינו, אנחנו שנינו נולדנו בשנת 71, רק הוא בדצמבר, אני בינואר, אז יש כמעט שנה בינינו, היינו המבוגרים על האי, כבר עונה אחרי זה היה... וזה מצחיק, כי היית כל כך צעירה, זה כאילו יש פה, נכון. כאילו יש פה אמירה בדבר הזה, אני מנסה רגע להבין אם זה איכשהו השפיע עלייך, זה גרם לך להרגיש זקנה בגיל 46? לא. או שאמרת, טוב, זה בעיה שלכם, תחשבו עליי מה שבא לכם? לא. מה היה, איפה הייתה השיחה שם שלך עם עצמך? קודם כל, ברמה הפיזית ובכושר, הייתי בכושר יותר מכל אנשים שם, וגם חלק מהגברים. הייתי בכושר מטורף, זכיתי בהרבה מאוד משימות, בעיקר בזכות הכושר שהייתי בו. אני חושבת שהחוכמת חיים ואין מה לעשות, אישה בת 46 היא כבר עשתה דבר או שניים בחיים ליד בחורה צעירה כמו בר זומר שהייתה אז בת 23 והייתה בייבי באמת כמו מבט בשבילי. אז את רואה את הפער המנטלי,
ובסוף בשביל לשרוד, המנטליות מנצחת הפיזיות, באיזשהו מקום. גם בחיים. בכלל, חוסן מנטלי, ולכן נשים, ככל שהן מתבגרות, החוסר המנטלי, החיבור הנשי, ההוויה הנשית, היא הרבה יותר חזקה. אף אחת לא רוצה לחזור בגיל למה שהיה. כולנו אוהבות יותר את מי שהן בהתבגרות. זה ממש משפט חשוב לזכור. הדבר היחיד שהן לא אוהבות, זה את המראה. אז אני אומרת, תעשו שלום עם זה. יש דברים לעשות במינונים נכונים, רוצות להסתיר, אפשר להסתיר, רוצות לעשות, אפשר לעשות, די להתנצל, לא הכל צריך להיות בהכל או כלום. הכל או כלום הזה הוא גם בעיניי קצת מוגזם, ודי להתנצל. את יודעת, נשים אומרות לי, טוב, אני לא עושה כלום. אחלה, אל תעשי. אף אחד לא מכריח אף אחד לבחור או לעשות שום דבר. כל דבר שאת עושה הוא מבחירה שלך בסוף. מדהים. זהו. ורד, תשלימי את המשפט. כן. האם שווה להעביר חיים שלמים בלי תבחרי בך. יפה. מעולה. לא שווה. יש איזשהו משפט, לא רוצה להגיד טיפ, איזשהו משפט שהיית רוצה, איזשהו מסר שהיית רוצה להעביר לאנשים או לעולם בכלל, מכאן, בתקווה שיהיו פה מלא מאזינות ומאזינים לפודקאסט, משהו שעוד לא נאמר כאן, או משהו שמרגיש לך אולי לא עובר מספיק ברשתות החברתיות שלך, שחשוב לך שידעו, שאולי לא ידעת פעם, אבל היום את יודעת? כן. בשביל לחיות חיים טובים באמת, או בשביל למצוא את האושר, או בשביל, נגיד אם אנחנו מדברות על התבגרות, להתבגר יפה, צריך לבחור בזה, וזו עבודה. זו עבודה כמו כל עבודה. זו עבודה שלפעמים עובדים איתה, זה כמו עוד חצי משרה. ספורט, תזונה, הקשבה לגוף, כל מיני דברים שדיברנו עליהם. זו עוד חצי משרה. זה חוזר במשרה כפולה ומכופלת. בחזרה, גם לרגשי. זאת אומרת ששום דבר לא יקרה אם לא תעשי משהו למען זה. אין קסמים. זה אשליה, אין קסמים. בשביל משהו שאת רוצה בחיים, את רוצה קריירה מדהימה, את צריכה לעבוד בה. את רוצה ילדים מדהימים וערכיים, ושזה את משקיעה בהם. אני אומרת, אם כל אישה תשקיע בעצמה, אפילו דיברת קודם אחוזים, קצת, לא בגיל מבוגר שיש לך. כמו שהיא משקיעה בבית. מה, 20-80 כזה? כן, שתשקיע קצת בעצמה, קצת. כמו שהיא משקיעה בילדים שלה, בבית שלה, בבן הזוג שלה, בהורים שלה, בכולם, היא תמיד אחרונה בתור, פשוט שתשים את עצמה לפני. הרבה דברים השתנו. מדהים, ורד. נכון, זה באמת מדהים. ושם מגיעה אהבה עצמית. ולצערי, זה מגיע בגיל יחסית מאוחר. וחבל. את יודעת, הייעוד שלי בסוף הוא באמת לגרום לאנשים לראות את עצמן אחרת. ולאהוב את עצמן איך שהן. אמן ואמן, וזה יקרה, ואני מאמינה שאנחנו בדרך לשם. אני גם. כי אנחנו כבר הרבה יותר קרובות ליעד הזה בעיניי, מאשר שהיינו לפני 30 שנה, 10 ובטח 20. נכון. אז ככל שיותר ויותר נשים יקומו על הרגליים ויבחרו בדרכים של שינוי והתפתחות, תוך כדי שמבודדות את הרעשים וקולות הרקע ומסתכלות קדימה ואל תוך עצמן. נכון. אז יקרה השינוי האמיתי. בעיקר פנימה. פנימה. נכון. תודה ורד. תודה. היה מדהים איתך. איזה כיף שקראת לי. איזה כיף שבאת. תודה אהובה. בבקשה. אם נהניתם ונהניתם מהפרק, אז ברור שתשתפו, תעבירו את המסר, זה must. תעקבו אחריי באינסטגרם, בפייסבוק, ביוטיוב. ותודה שאתן ממשיכות להאזין לי.